ביום שבו ציינו ברחבי העולם את יום השלום הבינלאומי, כשברקע המהלך הפלסטיני באום, הגיע לירושלים קבוצה של כ-50 אנשים ונשים לצעוד בדממה לבית הנשיא, כדי לבקש ממנו למנוע מכוחות הביטחון לנקוט באלימות מול הפגנות הפלסטינים. לא להגיב באלימות, ריסון, איפוק, השהיית התגובה, לנסות לראות דרכים יצירתיות אחרות שיאפשרו למצב לעבור ללא מרחץ דמים. אסעף! אסעף! יומיים לאחר מכן, בכפר נבי סלח, כ-14 קילומטר מרמלה, התקיימה הפגנה נגד הגדר וההתנחלויות. את הדממה החליפה הצעקה. מכונה שמשדרת גלי קול בתדר בלתי נסבל לשמיעה, שצהל מפעיל כדי לפזר הפגנות. ההפגנה דוקעה על ידי יריות ורימוני גז מדמיע. אז אנחנו מגישים מכתב שמישהו אמור לקבל אותו שם מאיתנו ולהעביר אותו לנשיא. אנו מפצירים בך להפעיל את מלוא כובד משקלך המנהיגותי ולפעול בכמה ערוצים. להשמיע מסרים מרגיעים הן לציבור הפלסטיני והן לציבור הישראלי, לשמור על קור רוח ואיפוק מרבי נוכח ההפגנות הפלסטיניות הצפויות להתנהל ללא אלימות. אני נציג בית הנשיא היום, אין פה אף אחד, כולם כבר הלכו. הבנתי שאתם צריכים למסור איזשהו מכתב או משהו. אני אקבל את זה ממכם בשמחה ואני אעביר את זה הלאה. זה יעבור בידוק ביטחוני ויעלה ללשכת הנשיא. ברגע שהכל יעבור בסדר, זה יעלה ללשכה ישירות. ביי, לילה טוב.